אוקיי, פרק ג' בספר התניא, ליקוטי אמרים, עמוד 13. הפרק הזה, השם שלו הוא כוחות הנפש. בפרק הקודם, פרק ב', דיבר בעל התניא על העניין של הנשמה, האמונה שבנשמה, משהו מעל הדעת, מעל ההבנה, שזה מתגלה בשעת מסירות נפש. הפעם הוא ידבר על הכוחות הפנימיים שבנשמה, שזה נקרא כוחות הנפש. בכל נשמה יש שכל ומידות, שהם חוכמה בינה דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. כשתינוק נולד, ישר מה אנחנו שואלים? למי הוא דומה? למי הוא דומה? זה מה שמעניין אותנו. אז בעצם בשיעור הזה נגיד למי אני דומה. כל יהודי למי הוא דומה. על מי שילמת? אז אנחנו דומים בעצם לקדוש ברוך הוא. כוחות הנפש מגיעים מה10 ספירות שבהם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. בוא נראה. פרק ג' אני קוראת. והנה כל בחינה ומדרגה, משלוש אלו נפש, רוח ונשמה. הרי בכל נשמה של יהודי יש 5 דרגות, נפש, רוח, נשמה. עכשיו הוא לא מדבר על החיה היחידה, בכוונה, כי זה הכוחות שמעל המודע. כלולה מ10 בחינות, כנגד 10 ספירות עליונות שנשתלשלו מהן. זאת אומרת, 10 הכוחות הנפש משתלשלות מ10 הספירות ממש. זה לא שזה בא בערך, זה ממש המשך ישיר של 10 הספירות, וזה מדהים שבתוכנו יש את הקדוש ברוך הוא. ואיך זה מתבטא? ב10 כוחות הנפש. הנחלקות ל2, 10 הספירות שבתוכנו נחלקות ל2, שהן 3 אימות ו7 כפולות. בעצם 10 הספירות של הקדוש ברוך הוא זה 10 הכלים שבאמצעותם הוא ברא את העולם הזה. ברא את כל העולמות. 10 הכלים, ארגז הכלים שבהם הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות וגם את העולם הזה. עכשיו, אם אנחנו נבין את 10 הספירות שבתוכנו, נוכל להבין קצת מעט מה קורה ב10 הספירות של הקדוש ברוך. אז קודם כל, הנחת היסוד, הרי יש שכל ויש מידות. כל רגש שבתוכנו, המידות זה רגשות, כל רגש שבתוכנו זה תולדה של הבנה. כידוע, מודל אפרת, אירוע, פירוש, רגש, תגובה. זאת אומרת, קרה איזשהו אירוע מסוים, מיד אחריו אני מפרשת את האירוע, כל אחת מפרשת בצורה שבו היא חווה את האירוע, אחר כך מתעורר רגש, ובהתאם לרגש יש תגובה. זאת אומרת, קודם יש את הפירוש, ורק אחר כך יש את הרגש. וככה מתמודדים עם חרדות, וכך מתמודדים עם כל מיני התנהגויות, כאשר מבינים בוא נגיד שזה, המשפט הזה, ההבנה הזו, זה בעצם כל הבסיס של ה-CBT, והבסיס של כל הטיפולים ההתנהגותיים היום, שכל רגש הוא תולדה של הבנה. אז קודם כל, מה זה השכל ומה זה המידות? השכל זה החב"ד, חוכמה בינה דעת, זה נקרא בשפה של התניא מוחין. המידות זה הרגשות, חגת נעים. בקיצור, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, אפשר בראשי תיבות להגיד חגת נעים. לפני שאני אקרא את זה בפנים, אני אסביר בקצרה. חוכמה זה נקודת הרעיון. כל פעם שאני רוצה להבין משהו, אז יש את נקודת החוכמה.
אני קוראת משהו, מנסה להבין אותו, מנסה, ואז אני מרגישה כמו בחושך, לא מבינה מה קורה כאן, מה קורה. ברגע שאני מבינה בערך, מה זה מבינה בערך? מבינה את נקודת, זה בעצם מבינה הכל, נקודת הרעיון מאירה לי במוח, באותו רגע תפסתי אותה בחוכמה. אבל החוכמה זה רק נקודה. איך אני יודעת שהיא נקודה? כי אם אני אשאל אותך, נו, תסבירי מה הבנת? קשה להסביר, אבל הבנתי. בינה זה לשון בנייה, כאשר אותה נקודה מתפרטת לרוחב, לאורך, לעומק. אני כל כך מבינה את הרעיון טוב שאני אוכל להסביר אותו, ולתת דוגמאות, ומשלים, והקשים לאותו דבר שהבנתי. אז לכאורה חוכמה, יש את החוכמה, יש את הבינה, שממש בונה את החוכמה, ואני מבינה את הרעיון בכל ההיבטים, מכל הצדדים. אז מה מוסיפה הדת? נראה את זה בהמשך. עיקר הלימוד לפי תורת חב"ד זה הדעת. ועיקר תורת חב"ד זה לידע את השם. שאתה לא תסתפק רק ברגש של אהבת השם, ותסתפק כמו חסידי פוילין, כמו שאומרים, שהחסידות הלא חב"ד, שהם מסתפקים באהבה, מסתפקים ברגשות, שהרבה פעמים זה יכול להיות מזויפים, כי רגש אמיתי הוא חייב להיבנות על הבנה. אם את רוצה רגש אמיתי, את צריכה שתוקדם לו הבנה. עכשיו, מה כל כך חשוב לנו בסיפור הזה? כי אנחנו, מה נעשה? נמשכים לתאוות עולם הזה, נמשכים לכל הפיתויים, נמשכים לכל מה שמגרה וטעים ומושך ונוצץ. וכדי שאני אמשך, למי אני צריכה להימשך? מה אתם אומרות? למי אני צריכה להימשך? לקדוש ברוך הוא. כדי שאני אמשך לקדוש ברוך הוא ואוהב את השם. זה המטרה של ספר התניא, שאני אוהב את השם, שאני אמשך לאחד והיחיד, הקדוש ברוך הוא, ולא אמשך לכל תאוות העולם. אז כדי שאני אמשך לקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותו, אני אירה מפניו ולא אפחד מכל מיני שטויות. אנחנו עכשיו נבעלות מהאזעקות. השאלה עד כמה אנחנו חרדות, כדי שיהיה לנו בסיס איתן של אהבה ויראה, אני צריכה שההבנה תהיה טובה. אם המוחין חזקים, במילא הרגשות חזקים. זאת אומרת, אם אני, וכנראה זה המצב, נמשכת עכשיו לתאוות עולם הזה, אני צריכה, אם אני רוצה עכשיו להימשך לקדוש ברוך הוא, לאהוב את השם ולפחד מהשם, לירא מהשם, אז מה אני צריכה? אני צריכה להתבונן בגדולתו של הקדוש ברוך הוא. כמה הוא גדול, וכמה הוא מפואר, וכמה הוא חזק, וכן, כל ההתבוננות שיש בתורת החסידות. ואז, אם אני אתבונן בצורה נכונה, אני אפתח גם רגשות. אני אוליד רגשות. המוחין מולידים רגשות. בעצם החוכמה והבינה, שזה המוחין, זה השכל, זה נקרא אבא ואמא. אבא זה חוכמה, אמא זה בינה. אבא ואמא, מה יוצא מאבא ואמא? ילדים זה הרגשות. עכשיו, כדי בהמשך נראה מה זה הדת, אני קודם קוראת. הנחלקות לשתיים, זאת אומרת 10 הספירות הן 2 קטגוריות, שהן 3 אימות ו7 כפולות. 3 אימות זה חוכמה בינה הדת, הם נקראים אימות, כי הם בעצם האבא והאמא, שמהם מגיעים הרגשות, ו7 כפולות זה הרגשות, שהם נקראים כפולות, כי כל רגש יכול לבוא בצורה של תקיפות, רגש מאוד דומיננטי, רגש מאוד פעיל, מאוד מורגש, והוא יכול לבוא בצורה של מוחלשת. אפשר לראות את זה שאצל הקטן, כשהוא רוצה משהו, כשילד קטן רוצה משהו, הוא מתעקש וצועק, והוא כולו רגש. ככל שבן אדם מתבגר, הרגשות שוכחים, הרגשות יותר שקטים, ויותר המוח עובד.
אז זה נקרא 3 אימות ו7 כפולות. פירוש חוכמה, בינה ודעת. זה המוחין. ב7 ימי הבניין, חסד, גבורה, תפארת, חולי. הוא אומר חולי כי הרגשות הדומיננטיים זה חסד וגבורה. תפארת זה באמצע, אני כבר אפרט. וכך בנפש האדם שנחלקת לשתיים, שכל ומידות. השכל כולל חוכמה, בינה ודעת. והמידות הן אהבת השם ופחדו ויראתו ולפארו חולי. המידות של הנפש האלוקית הם אהבת השם ויראת השם. וחב"ד נקראו אימות ומקור למידות. כי המידות הן תולדות חב"ד. זה משפט מפתח בתניא, המידות הן תולדות חב"ד. אם אתה רוצה רגשות נכונים, זה חייב לבוא אחרי הבנה. אתה לא יכול לאהוב את השם על ריק. אתה חייב להתמלא בידיעות. עוד מעט נראה באיזה צורה. וביאור העניין. כי הנה השכל שבנפש המשכלת, שהוא המשכיל כל דבר, נקרא בשם חוכמה, כוח מה. קודם כל, הבן אדם מתחיל את ההבנה עם נקודת החוכמה. זה נקודת הרעיון, הוא הבין אותה, מתאמץ להבין איזה משהו, איך שהוא מבין, באותו רגע שהעניין מואר במוח, הוא אומר, תפסת, תסביר, לא יכול להסביר. אבל זה נקרא חוכמה, איך הוא אומר כאן? כוח מה? כוח, שאת שואלת עליו מה, כי יש פה תהייה. הוא לא ממש מבין בצורה כזו שהוא גם יכול להסביר, וכשמוציא כוחו אל הפועל, שמתבונן בשכלו להבין דבר לאשורו ולעומקו, מתוך איזה דבר חוכמה המושכל בשכלו, נקרא בינה. כשאתה מתבונן, ואתה רוצה להבין את זה לעומק, אז יש לך כבר מבנה שלם, ואז זה כבר נקרא בינה. ואין הם, אב ואם, המולידות אהבת השם ויראתו ופחדו. החוכמה והבינה זה אבא ואמא. שוב, האבא זה החוכמה והאמא זה הבינה. זה כל כך יפה לראות את זה. האבא, מה נותן לעובר? רק את הטיפה. זה רק נקודה. מה האמא עושה? האמא מפתחת את אותה טיפה ברחם במשך 9 חודשים. יש גם משל של גרעין. אתה שם גרעין באדמה, כן? הגרעין זה החוכמה, ומהגרעין מה נהיה? אחר כך ממש פרח, צמח שלם מאותו גרעין. זה יכול להיות כמו מעיין, שהוא מתחיל ממש בטיפה אחת, כמה טיפות שמצטרפות לעוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, ואז יוצא הנהר. המעיין זה החוכמה והנהר זה הבינה. וככה אפשר להביא עוד ועוד דוגמאות, כמו שיש אנשים שהם יותר טובים בפטנטים. פטנטים זה רעיונות. הפיתוח של אותם פטנטים, סטארט-אפים, אלה האנשים שעושים את הפיתוח, זה בדרך כלל אנשים שלא מביאים את הרעיון של הפטנט. זה יותר הבינה, כן? איך כתוב בגמרא, האיש מביא את חומרי היסוד הביתה, מפרנס, והאישה עושה מזה ממש. אוקיי. עכשיו אני קוראת איך הוא מתאר פה בתניא, בפרק ג', את העניין של התהליך המחשבתי הזה. כי השכל שבנפש המשכלת, כשמתבונן הוא מעמיק מאוד בגדולת השם, איך הוא ממלא כל אלמין וסובב כל אלמין,
בחולה קמה כלא חשיב. הבן אדם מתחיל להתבונן איך הקדוש ברוך הוא ממלא כל אלמין, בסובב כל אלמין. מה ההבדל ביניהם? ממלא כל אלמין זה הבחינה באלוקות שנמצאת בכל נברא באופן שווה. היא נמצאת בקדושה כמו שהיא נמצאת בהפך הקדושה. היא נמצאת בדומם כמו שהיא נמצאת בצומח, כמו שהיא נמצאת בחי, במדבר. בכל העולמות היא נמצאת באותה מידה. טעיתי? זה הסובב כל אלמין. הסובב כל אלמין נמצא בכל הנבראים, בכל העולמות, באותה מידה. ממלא כל אלמין זה האלוקות שנמצאת בכל נברא בהתאם לרמתו. כמו שבכוס גדולה אפשר להכניס הרבה, בכוס קטנה פחות. בדומם יש מעט חיות, בצומח יותר, בחי יותר, במדבר יותר, ביהודי בכלל. אם ניקח את זה בקדושה, החיות שם ממש מתגלה ונמצאת בעוצמה. בסתם דבר גשמי פחות רואים את החיות האלוקית. זה נקרא ממלא כל אלמין. שבן אדם, עכשיו זה מוסבר בחסידות מאוד מאוד בפירוט ובהרבה דוגמאות ובהרבה התבוננות. שבן אדם מתבונן הרבה איך הקדוש ברוך הוא ממלא כל אלמין וסובב כל אלמין וכולה קמה כלא חשיב, שזה דרגה יותר גבוהה. איך הקדוש ברוך הוא מבחינת עצמותו הכל נחשב לעומתו ככלום, שום דבר. נולדה ונתעוררה מידת יראת הרוממות במוחו ומחשבתו, לירא ולהתבושש מגדולתו יתברך. אם אתה עושה טוב את ההתבוננות, מה קורה? נולדת בתוכך מידה, רגשות של יראת הרוממות. יש במידת הגבורה, גבורה זה יראה, יש יראה של העונש. זה יראה מאוד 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 נמוכה. כשאתה עובד את הקדוש ברוך הוא, אתה פוחד מעונש. אבל יש יראה שהיא יותר על רמה, כמו שאומרים, זה נקרא יראת הרוממות. אתה מרגיש כמה הקדוש ברוך הוא גדול ורם וניסה, איזה מלך עצום, שאיזה כבוד לעבוד אותו. זה יראת הרוממות. אז על קצה המזלג, בחסידות זה מוסבר מאוד בהרחבה. במוחו ומחשבתו, לירא ולהתבושש מגדולתו יתברך, שאין לה סוף ותכלית. פחד השם בליבו. יראה זה במוח, אתה מבין שצריך לירא מהשם, והפחד זה בלב, אתה ממש מרגיש את זה פיזית. אצל הצדיקים ממש ראינו שזה פיזי על אמת. הנה מסופר כאן, בשנים הראשונות של הנשיאות הרבי הסמך צדק ישב והתוועד עם החסידים, והוגש משקה שמכיל 90% אלכוהול. הרבי שתה כוס אחת, כוס שנייה, עוד כוס. אחרי וכאשר שותים בהתוועדות את המשקה, זה למטרות רוחניות, נכנס יין, יצא סוד, זה לא מסיבות אחרות כמובן. ואחרי שהרבי שתה, הוא העביר את היד על המצח, והיה כלא היה כל ההשפעה של האלכוהול. ואחר כך הרבי הסביר, הרבי הסמך צדק, שהוא התבונן בגדולת השם. ההתבוננות הזו הפילה עליו אימה ופחד, וכתוב בגמרא שיין קשה, פחד מפיגו. זאת אומרת, אם אתה שותה יין ואתה נמצא במצב של שכרות, אתה צריך להיכנס לפחד. אם אתה נכנס לפחד, משהו ממש מבעית אותך, אולי הזקה או שתי הזקות, השם ישמור, משהו מאוד מאוד מפחיד, וההשפעה של היין עוברת. אז אצל צדיקים ראינו ממש, מסופר על צדיקים שבאו לעשות קידוש ופתאום חיכו, ואז הם הסבירו שפתאום התבוננו מה זה קידוש. ביום השבת אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא ואתה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, ואז הם נכנסו להתבוננות כזאת,
וליראה. וככה כיוצא בזה עוד ועוד סיפורים. אומרים שאם היינו מבינים מה זה יראת השם, אז זאת אומרת, אין בנמצא היום פחד כזה חזק, כמו שצדיקים מגיעים כאשר הם עושים את ההתבוננות. זאת אומרת, בן אדם רגיל לא יכול להכיל את העוצמה הזאת. אז אתה מגיע לשני הרגשות הבסיסיים, כמו שאמרנו, שזה אהבה, ואחר כך היראה הזאת. ושוב התלהב ליבו באהבה עזה כרשפה אש בחשיקה וחפיצה ותשוקה ונפש שוקקה לגדולת אין סוף ברוך הוא. ויקלוט הנפש כדכתיב נחשפה וגם קלטה נפשי וגומר. וכתיב צמאה נפשי לאלוקים וגומר, וכתיב צמא לך נפשי וגומר. עכשיו כל אחד תשאל מה באמת, מי בכלל מגיע לדרגות האלה של הפחד, כמו שאת עכשיו את מקריאה פה כל מיני דברים, הוא כותב פה בתניא, מי מגיע לדרגות האלה הגבוהות? אז כמובן שהוא מדבר כאן על השיא. זאת אומרת, מה מסוגלת נשמה שהיא חלק אלוקה ממעל ממש להגיע, ובאמת צדיק מגיע לזה. אז אנחנו קצת רחוקים מזה, קצת הרבה, אבל לפחות אנחנו יודעים מה בכוחנו להגיע. שוב, במקום להתלהב מתאוות עולם הזה, בוא ננסה יותר להתרגש מהקדושה. במקום לפחד מכל מיני, מג'וק, כן, כל אחד והפחדים שלו והחרדות שלו, אז בואו נתבונן במה שצריך להתבונן, בפנימיות התורה, ואז נגיע ליראת השם. אתם יודעות שאצל... מה זה? איזה עמוד זה? כן. איזה עמוד אנחנו? עכשיו 14. אצל חסידים, לפני שחרית, ממש עושים טקס שלם. לטבול במקווה, ולאכול קודם, ויושבים ולומדים חסידות. בשבת, האמת שלא רק בשבת, מי שהוא לא לרוץ לעבוד, התפילה רק ב10, עד שהיא מתחילה, והכל לאט, והכל... מה הסיבה? כי אם אתה רוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא באמת באהבה, אתה צריך הכנה. ההכנה תבוא על ידי לימוד כמו שצריך, כי העמידות הן תולדות חב"ד. זה תזכרו את המשפט הזה בראש חזק חזק, עמידות הן תולדות חב"ד. והצמאון הוא מיסוד האש שבנפש האלוקית, וכמו שכתבו הטבעיים הם חכמי הטבע, וכן הוא בעץ חיים. עץ חיים של האריזל, כתוב שיסוד האש הוא בלב ומקור המים והלחות מהמוח. וכמו שכתוב בעץ חיים שער נון, שהיא בחינת חוכמה שנקרא מים שבנפש האלוקית. זאת אומרת, הוא אומר, האש, שאתה מרגיש אש לקדוש ברוך הוא, יסוד האש הוא בלב. והמים, החוכמה היא יותר מבחינת המים. וככה כתבו חכמי הטבע, וזה מסתדר גם עם חוכמת הקבלה. ושאר המידות כולן הן ענפי היראה והאהבה בתולדותיהן, כמו שנתבהר במקום אחר. אז אני אעשה לכם ככה בקיצור, כי הרי אמרנו שבצלם אלוקים עשה את האדם, הרי אנחנו נבראנו בצלם אלוקים, אז בואו נראה איך גם בגוף שלנו נמצאות כל המידות, וגם בכוחות הנפש. אז ככה, זה הולך ימין, שמאל ואמצע. חוכמה היא בימין, בינה בשמאל, דעת באמצע. חסד בימין, גבורה בשמאל, תפארת באמצע. נצח בימין, עוד בשמאל ויסוד באמצע. חוכמה זה במוח ימין, פה. בינה במוח שמאל, והדעת מאחורה, זה המוח האחורי. חסד זה אהבה, זה כנגד יד ימין, זה כנגד אברהם אבינו.
גבורה זה יראה, זה הפחד, זה כנגד יצחק אבינו, פחד יצחק, זה כנגד יד שמאל. ויעקב אבינו זה התפארת שהוא באמצע, הוא ממזג בין חסד אברהם לגבורה די יצחק, ותפארת זה תמיד המזוג, וזה בעצם בקבלה זה כנגד הגוף של האדם, תפארת גופה, כמו שכתוב בפתח אליהו. נצח זה כנגד רגל ימין, כנגד משה, זה לנצח מניעות שבתוכי. הוד זה כנגד רגל שמאל, כנגד אהרון הכהן, זה לנצח מניעות מבחוץ, שאני באה לפעול בעולם, אז יש מניעות מבחוץ. מלכות זה הספירה האחרונה, היא בעצם כנגד המעשה, כנגד דוד המלך. ולא אמרנו שספירת היסוד היא כנגד, באיברים, כנגד יסוד אות ברית קודש, כנגד עבר הברית. זה ממש בקצרה, זה תורה שלמה של 10 הספירות, אבל אנחנו מבינים שהכל בתוכנו, מאחר שזה נמצא ככה אצל הקדוש ברוך הוא. עכשיו, שוב אנחנו חוזרות... שאלה? כן? אם הרבה אנחנו מתפללים שתפתחו לנו שערי חוכמה, בינה ודעת, מה אנחנו בעצם מבקשים? את זה, חוכמה, בינה ודעת. כי כדי שיהיו לנו רגשות אמיתיים, אנחנו צריכים חוכמה אמיתית, בינה אמיתית ודעת. אז זהו, אז אמרנו בחוכמה זה הנקודה של הרעיון. הבינה מפתח את הרעיון, אז מה נותן את הדעת? הרי כבר די, אני כל כך הבנתי טוב, אני יכולה להסביר את זה ולתת שיעור על זה ולפתח ולתת משלים ודוגמאות, אז מה נותן הדעת? אז הוא אומר ככה, הדעת נותנת את הכל. זאת אומרת, אם את רוצה לחיות את הדבר, אם את רוצה באמת רגשות אמיתיים ולא דמיוניים, את חייבת את הדעת. מה זה הדעת הזאת? אוקיי, אז ככה. אמרנו יש אבא, חוכמה. אמא זה בינה, דעת זה החיבור בין אבא לאמא. החיבור. אז בעצם דעת זה התחברות. למדתי משהו, עכשיו אני מתחברת אליו. אתם מכירות את האנשים שמעשנים? והם בעצמם מסבירים כמה זה מזיק העישון? הם כותבים על זה מאמרים, הם מבינים את זה, הם מדברים על זה, אבל הם פועלים אחרת. מה חסר להם? את הדעת. חסר להם את החיבור. זאת אומרת, אני אומרת משהו, אבל אני פועלת אחרת. אריסטו, פעם תפסו אותו, אוכל ארנבת חיה, ככה נוגס בה. שאלו אותו, הרי אתה בעצמך מרצה על מוסריות וכו', אז הוא אמר, אני עכשיו לא אריסטו. זאת אומרת, תפסתי את זה בחוכמה, תפסתי את זה בבינה, לא התחברתי לזה. כדי שהרגע שלי לקדוש ברוך הוא יהיה רגע של אהבה אמיתית, אני צריכה להעמיק מאוד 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 בנושא. אני צריכה לחבר אותו לחיים שלי, ממש. מסופר על פעם, אתם יודעות שלא היה בית ספר, אז כל אחד היה מביא מורה הביתה, שילמד את בנו, ביתו, בניו בבית. אז פעם אחת, עכשיו האבא בעצמו לא היה יודע קרוא וכתוב, אבל הבית הוא היה מביא מורה. אז פעם אחת הגיע מכתב, תמיד הכפרי היה מבקש מהמורה שיקרא את המכתבים, אבל הפעם המורה קרא את המכתב, קרא את כל התוכן, קרא, סיים לקרוא, ומסתכל על הכפרי, הוא רואה, התעלף. המורה לא התעלף, הכל היה בסדר, אבל הכפרי התעלף. מה היה כתוב במכתב? במכתב היה כתוב שהאבא של הכפרי נפטר. על המורה הידיעה הזו לא השפיעה. על הכפרי השפיעה מאוד.
זה אבא שלו. זאת אומרת, כדי שמשהו ישפיע עליי, אני צריכה להרגיש שהוא שלי. אני צריכה להרגיש, אני צריכה להביא אותו לחיים שלי, איך זה פוגש אותי בחיים שלי ממש. הנה עכשיו כל ידיעה שאנחנו שומעים, החייל הזה, אנחנו מצטמררות, כי זה אח שלי. כל אחד מהם הוא דם מדמי. אנחנו עם אחד. וככל שזה קרבה ראשונה, זה יותר ויותר גורם, אני מכירה אותו. גם אם אני לא מכירה אותו, אני אצטמרר, ואני אבכה, ויהיה לי כואב מאוד. ככל שהקרבה יותר ויותר ויותר, עד שזה לאבא והאימא, אז זה לא רק להצטמרר, זה הרבה מעבר שלא נדע. אז זאת אומרת, מה זה דעת? דעת שאני מחברת את זה לחיים שלי ממש. תפסתי את הרעיון, הבנתי אותו, ועכשיו אני רוצה להתאחד איתו. וכדי להתאחד איתו, כדי שהוא ישפיע עליי, אני צריכה להתעמק בו שוב ושוב ושוב. להבין שהאבא הזה שמדובר עליו בתניה, אבא, הקדוש ברוך הוא, בורא עולם, הוא אבא שלי. נכון שהוא בורא של כל אומות העולם, הוא בורא של כל היקום, הוא שייך לכל הבריאה, אבל בעיקר הוא בחר בי. אני הבת של הקדוש ברוך הוא בפרט, וככל שאני מעמיקה בהבנה הזאת, ככה האהבה תהיה הרבה יותר אמיתית. אני קוראת בתניה, והדעת הוא מלשון והאדם ידע את חווה. הוא לשון התקשרות והתחברות. האדם ידע את חווה, זה ביטוי שהוא התחבר לחווה, זיווג. שמקשר דעתו בקשר אמיץ וחזק מאוד, והתקע מחשבתו בחוזק בגדולת אינסוף ברוך הוא, ואינו מסיח דעתו. תראה איך הוא אומר. מקשר דעתו בקשר אמיץ וחזק מאוד, והתקע מחשבתו בחוזק. זה לא מספיק שאני קוראת ולומדת, איך אומרים, נכנס מפה, יוצא משם. לא, זה צריך, וכדי שזה ייכנס חזק, אני צריכה להתחבר לעניין. אני צריכה שוב ושוב לחזור על זה, ולהתעמק בזה. זה סוג של התבודדות, של מדיטציה, של התבוננות כל כך חזקה. מספרים על חסידים שבאמת היום מתבוננים, שהם לא היו איתך. היית נכנס לחדר, הם לא היו רואים אותך, לא היו שומעים שום דבר מסביב. זה נקרא, והתקע מחשבתו בחוזק, בגדולת אינסוף ברוך הוא, ואינו מסיח דעתו. כי אף מי שהוא חכם ונבון, בגדולת אינסוף ברוך הוא, הנה, אם לא יקשר דעתו ויתקע מחשבתו בחוזק ובהתמדה, זאת אומרת, אם תהיה חכם בחוכמה ונבון בבינה, אבל אתה לא תהיה בדעת, לא יוליד בנפשו יראה ואהבה אמיתית, כי אם דמיונות שם. כך הוא אומר, יהיה לך סתם דמיונות שאתה אוהב את השם. ורובנו מדמיינים שאנחנו אוהבים את השם. זה גם בסדר, זה גם סוג של אהבה, עדיף מאשר את אהבות העולם הזה, אבל עדיין אנחנו נדרשים יותר ויותר להעמיק את המחשבה במה שבאמת צריך בפנימיות התורה. ועל כן הדעת הוא קיום המידות וחיותן, והוא כולל חסד וגבורה, פירוש אהבה וענפיה ויראה וענפיה. מה יש בדעת? כתוב בזוהר, דעת הוא מפתח שכולל 6. מפתחה דחליל שיט, כך כתוב בספר הזוהר הקדוש, כי הוא מפתח הלב. אם יש לך את הדעת כמו שצריך, הרגש שלך פתוח, הלב שלך פתוח למה שבאמת צריך לאהוב. אני אקרא לכם עכשיו מה אנחנו הכי רוצים, משיח. אנחנו מאמינים
איך אומרים, הקדוש ברוך הוא, אל תאכזב אותנו הפעם, אחרי כל מה שעברנו ועוברים, וכל הקשיים האלה עם זה, די, הפעם באמת תביא משיח. שזה יהיה באמת, על אמת, די. הקורונה אמרנו משיח, עכשיו באמת אנחנו כבר רוצים שהוא יהיה, די, באמת כבר רוצים לראות אותו. והרבה מדברים על ניסן. לא רוצים לחכות על ניסן, כן, רוצים שזה יהיה תכף ומיד ממש. אבל עכשיו תראה, נעמה רבי אמר, איך מקרבים את ביאת המשיח? הדרך הישרה והקלה להביא משיח. מה הרבי אמר? איזה דרך הכי קלה והכי ישרה? דרך לימוד ענייני משיח וגאולה. תלמדו ענייני משיח, תביאו את המשיח. מה הקשר? כי כשזה פה, מה קורה לך? את חיה את זה. אבל כשמדברים, מי זה המשיח? מה זה? צריך לקרוא על זה עוד ועוד ועוד. וככל שאת יותר לומדת, את יותר מחכה. רגע, אבל לפני שאני אקרא לכם את הקטע היפה הזה, היה לי עוד סיפור, גם ברעיון הזה. ממש אני אקרא את זה כמה שיותר קצר ולעניין. יהודי מבוגר, מר שוורץ, גר ברובע ברוקלין, בשכונה קטנה. הוא בנה אותה מאפס, הוא התחיל בקיוסק, אחר כך ברוך השם החנות הלכה והתפתחה והלך לו ממש ממש טוב. אבל אני אעשה את זה ממש בקצרה, אדלג על כל הפרטים. הוא שם לב שהקונים הולכים ומתמעטים, והוא לא הבין מה קורה פה, מה החנות תמיד הייתה אומה מאדם, מה קרה? ואז הוא התעדכן, לשכונה הגיעו שודדים, אנשים ככה מפוקפקים, ובאמת אחרי כמה ימים נכנסה לחנות חבורה כזו צוהלת, ביקשו סיגריות, היו שיכורים, והוא הבין מהר מאוד מה זהות הדיירים החדשים שנכנסו לשכונה, והבין שיש השלכות, כי אנשים אורזים, הוא ראה פה אנשים אורזים והולכים, פה אנשים פשוט עוזבים את השכונה. היו אנשים גם אכפתים שדאגו, אמרו לו, תקשיב, לא כדאי לך לנהל חנות בימים כאלה טרופים, זמנים משתנים, אתה יכול להפוך בנקה לקורבן, למעשה שוד וביזה, אתה מרוויח טוב, כדאי לך להסתלק מכאן. תצא לפנסיה או משהו אחר. זה קשה, מאוד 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 קשה לשנות. לקום ולעזוב, אני חושבת כל הזמן על האנשים שעזבו את שדרות, אני רואה אותם פה בבית מלון במדרחוב, אנשים שעזבו את אשקלון, כל מיני אנשים שפינו אותם מהבית, תחשבו כמה זה קשה, אתה התרגלת לחיות במקום מסוים, אומרים לך, קום ותעבור, השם מרחם עלינו, ואתה גם לא יודע, אתה לא יודע עוד כמה זמן תצטרך להיות שם. לא. מקווים מאוד שזה יהיה כמה שיותר מהר. אני אומרת, אתה לא יודע כמה זמן זה ייקח. מישהו אמר לו, תיסע לרבי, תתייעץ עם הרבי. הוא נסע בסאבווי, הרכבת התחתית המפורסמת, הוא ירד בתחנת קינסטון, ושם נקבעה לו עם הרבי פגישה שמכונה יחידות, כי היחידה שבנשמה שלך נפגשת עם היחידה של הרבי. הוא ישב ביחידות וסיפר על הרבי את כל הבעיות, ואז הוא סיכם את זה במשפט אחד, הוא אמר, רבי, אין לי למה לקום בבוקר. ככה אני מרגיש. הרבי הביט בו, במבט המיוחד, עם העיניים הכחולות, במבט שחודר לך את חודר ממש ככה לתוך הלב, הוא אמר ככה, אין לך מה לפחד מבשר ודם. אין מה לפחד מבשר ודם. ובוודאי שלא לדאוג דאגות כלכליות. הקדוש ברוך הוא יכול לזון ולפרנס אותך בכל מקום. הקדוש ברוך הוא יברך אותך בברכה והצלחה בכל מקום בו תהיה. זהו, זה מה שהרבי אמר. כמה דקות של יחידות,
ומר שוורץ יצא כמו חדש. הוא סיפר לאשתו על דברי הרבי, והוא שב לחנות עם כוחות מחודשים, מרץ לא רגיל. המדפים התרעננו, לקוחות חדשים הגיעו, ונראה היה שלחנות של מר שוורץ הייתה עדנה. לאחר כמה ימים הוא תפס את הכותרת הראשית בעיתון המקומי. תמונה שלו בליווי זוג שוטרים. מה היה? והכותרת הייתה הרב מתגבר על השודדים, ושם היה הסיפור. מה היה? לעת ערב, בדיוק כשמר שוורץ הוציא את הפדיון השבועי מהקופה, הגיעו זוג בריונים, נכנסו לחנות, אחד מהם חיפה באקדח, החבר שלח את היד לקופה, היא הייתה ריקה כמובן, הוא לא מצא שם אפילו סנט אחד. תביא את הכסף, הוא שאג למר שוורץ שעמל בצידו השני של הדלפק כדי להעביר עד כמה הם רציניים. מאר השודד השני לאיים בצעקות ולראות 2 כדורים אל התקרה. המוכר, איך היה אמור להיראות? מפוחד, לחוץ. הוא הביט בקור רוח על 2 הענקים. זה הסוד. כפי שמביטים בילדים פוחזים, צאו מפה, חבל על הזמן שלכם, ממני לא תקבלו אף סנט אחד. ממי הוא קיבל את הכוח? מהרבי. זאת אומרת, זו הייתה הבנה. הוא קיבל כוח מההבנה הזו, מהמשפטים האלה, חדרו למוח, ומהמוח הרגש שלו השתנה. מאדם מפוחד הוא הפך לבן אדם אמיץ, בטוח בעצמו. איך הרבי אומר? ארץ ישראל היא המקום הבטוח ביותר, ארץ ישראל היא המקום הכי שמור. ארץ ישראל, עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית שנה, אין מה לפחד, אנחנו נמצאים במקום הכי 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 מוגן. ועכשיו אני אסיים לכם בדברים של הרמה מפנו. הרמה מפנו היה אחד מגדולי המקובלים. בספר מאמר שבתות השם, חלק שני. יש אצל הרמה מפנו תיאור של הסעודה, סעודת שור הבר והלוויתן. הקדוש ברוך הוא ברא ביום, איזה יום? ביום חמישי. הוא ברא את הדגים, הוא ברא את הלוויתן ובת זוגו. הוא הרג את הנקבה, השאיר את הלוויתן, בעזרת השם כתוב, מי שלא ראה תיאטרון בעולם הזה, מטעמי דת כמובן, או את כל מלחמת החיות, עתיד לראות בעזרת השם בסעודת שור הבר והלוויתן, כאשר הקדוש ברוך הוא ייקח את הלוויתן שהוא ענק, חז"ל אומרים מסוף העולם ועד סופו, בשור הבר שהוא ענק, שלמאכלו כל יום הוא אוכל 1,000 ערים, משהו נשמע הזוי, ייקח אותם ואנחנו נצפה, נשב בגן עדן, ככה אומר הרמה מפנו, ונצפה ממש כמו באיזה מלחמת החיות. שור הבר יתנפל על הלוויתן, יקרא את הלוויתן, ישחט אותו, והלוויתן יתנפל על השור הבר עם סנפירה וישחט אותו. ושואלים האם שחיטה הזאת היא כשרה? מה, ככה שוחטים? אומרים כן, הקדוש ברוך הוא יכשיר את השחיטה הזאת, והרמה מפנו אומר אנחנו נשב בגן עדן לאכול את הסעודה. מה יהיה התפריט של הסעודה? תשמענה, זה פשוט מרתק איך הוא מתאר מה נאכל בסעודה. אז ככה, קודם כל הוא אומר נאכל לחם מן השמיים. הוא אומר קשה לומר שנאכל לחם מהארץ, כי עץ הדעת היה החיטה, וכל הסעודה הזו באה לתקן את עץ הדעת, אז זה לא ראוי ולא מתאים לאכול מה שבא לתקן את החטא, לאכול את מה שעשה את החטא. אז קודם כל זה יהיה המן שהוא ירד מן השמיים, ונברך עליו המוציא לחם מן השמיים. ומי הוא אומר? מי בכל גדולי ישראל יתכבד לברך ראשון? הוא אומר מסתברנה שהאדם הראשון יהיה בעל הבית באותה סעודה, והוא יברך לכל המסובין על המן אשר בצנצנת,
ברוך המוציא לחם מן השמיים. נראה, נשב בגן עדן, כל אחד ואחד, כל הצדיקים, ועמי כולם צדיקים. הרבי אומר, כל יהודי ישב, ישמרו מקומות, כל אחד שתשמור עליי ליד מי רוצה לשבת שם, בסעודה הזאת, ונראה את אדם הראשון, והוא יברך על המן. הוא אומר, וכן תהיה ברכה נוספת על הפירות בסעודה זו, יאכלו מפירות גן עדן. לקיים את המצווה, מכל עץ הגן אכול תאכל. ומנחם בן המואל מקיים המצווה עכשיו בכל יום. מה הוא עושה? אוכל מפירות גן עדן. והוא יקום באותה סעודה ויברך לכולם ברוב עם הדרת מלך על השקדים של מטה הארון, ברכת שהחיינו, ויפתור בברכה זו כל הפירות. אנחנו נראה את מטה הארון, נראה את השקדים שמאז הם צמחו, אם אתם זוכרות בפרשת קורח, צמחו שקדים על מטה הארון, נראה אותם ונאכל מהם. מנחם בן המואל הוא זה שיברך גם ברכת בשמים על מיני בשמים שהם צומחים בגן עדן. מעניין מי זה המנחם הזה. ומי יכין את הסעודה? הסעודה הנהדרת הזו. מה אתם חושבות? מי יכין אותה? הרי צריך כל כך הרבה אוכל. תחשבו כמה רבבות של יהודים ישבו. נשים, גברים, ילדים, כל עם ישראל ישבו מיד בימות המשיח על הסעודה הזאת. יהיה שר הטבחים גבריאל, ורפאל שר האופים, ומיכאל שר המשקים. מדוע דווקא הם? אומר הרמה מפנו, הם 3 אנשים שאכלו בבית אברהם באלוני ממרא. עכשיו קראנו בפרשה, ממש עכשיו פרשת השבוע בעירה. והוא עומד עליהם תחת העץ. דין הוא שישלמו לו ולבניו שכר פעולתו. מאחר שאברהם אבינו הוא זה ששרת את המלאכים, הוא זה שישב ושרת את המלאכים תחת העץ, לכן עכשיו הם ישרתו אותנו. התפריט יהיה עשיר ויכלול בתוכו את כל הסוגים. בהמה, זאת אומרת שור הבר, חיה, עוף ודגים שזה הלוויתן. כמו שאומר דוד המלך, כי לי כל חייתו יער בהמות בהרי א', ידעתי כל עופרים. הוא אומר, יש כאן בשר, חיה ועוף, בשר ודגים, למען תוכלל צורת האדם שהיא עולם קטן, מכל החי ומכל בשר, וגם המה יקבלו עמו שלמות בסעודה. ועכשיו יש כאן משהו מרתק. ודע, כי הקדוש ברוך הוא, בכבוד שכינתו, עתיד לומר דברי תורה בשולחן בפני כל הצדיקים. הקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו, יגיד דברי תורה. אבל אנחנו שמענו אותו במתן תורה, ולא יהיה שוב מתן תורה, אבל נשמע אותו בסעודה הזאת. נשמע הזיה, כן? וזה מה שיהיה. וזרובבל יאמר אחריו קדיש דרבנן, ודוד מלך ישראל חי וקיים, יזמן בשם, ויברך ברכת המזון על כוס ישועות. ויש שם דיון בגמרא, למה דווקא דוד, אברהם אבינו יושב בסעודה, ויצחק, ויעקב, וכל אחד רוצים לכבד אותו, אתה תעשה את ברכת הזימון, אתה תעשה, וכל אחד אומר, לא אני, לא, כי יצא ממני ישמעאל, לא אני, כי יצא ממני עשיו. עד שמגיעים לדוד המלך והוא אומר, אני אברך ולי ראוי לברך. דוד מלך ישראל חי וקיים. אחר כך, בסוף הסעודה תהיה אטרקציה. אחר כך יבוא משה. ולוחות הראשונות אחרי שחזרו לקדמותן באותה שעה על 2 ידיו. ללך לפני העם מן הגן אל העדן אשר שם עץ החיים. משה רבנו יבוא עם לוחות הברית הראשונות שנשברו, אם יחזרו לקדמותן, ויהיה גם את הלוחות השניות, ויברך לכולם בשם ומלכות, והשם ככתוב בורא פרי עץ החיים, ושהחיינו. זאת אומרת, הוא יברך גם על עץ החיים. והארון, קדוש השם, ראוי שיברך ברכה אחרונה לכולם. אנחנו רואים פה, אדם הראשון, כל הצדיקים, אברהם, יצחק ויעקב, הרי שמגיע המשיח, הם ישר קמים. תחילת המדינה זה אחרי 40 שנה
מאז שמגיע המשיח עובר 40 שנה ואז זה תחיית המתים לדעה אחת, אבל הצדיקים לכל הדעות, האבות הקדושים, האימהות, קמים מיד, והם גם יהיו איתנו בסעודה, והוא מסיים, יהי רצון שנזכה ונחיה ונראה. סיימנו את פרק ג' בספר התניא, אני מסכמת אותו. מה אחרי 40 שנה? מה אחרי 40 שנה? זה שאר האנשים? כן. והצדיקים קמים מיד. מה? צדיקים קמים ישר והשאר האנשים 40 כן. שנה. הצדיקים כמו האבות וזה, הם קמים מיד, ושאר האנשים בעזרת השם, או אחרי 40 שנה, יש אומרים פחות, יש כל מיני דעות. אז עכשיו נסכם בפרק ג', הוא בעצם אחרי שבפרק א' הוא אמר שיש 2 נפשות, ודיבר גם על הבהמית, בפרק ב' הוא דיבר על הנפש האלוקית, בפרק ג' הוא מדבר על הכוחות של הנשמה, שאומר שיש בה 10 כוחות, 10 הכוחות האלה שבנשמה, איזה 10 הספירות, שהן מגיעות מ10 הספירות של הקדוש ברוך הוא, שבהם הוא ברא את העולם, שהם מוחין, 3 המוחין ו7 המידות, ותמיד היחס בין המוחין לבין המידות, שהמידות הן תולדות חב"ד. זאת אומרת, יש את החוכמה, שזה חוכמה בינה זה אבא ואמא, דעת זה החיבור ביניהם, הרגשות הם מגיעים מהאבא והאמא. אם אתה רוצה רגשות כמו שצריך, אתה צריך שהתהליך בין החוכמה והבינה עם הדעת הוא יש כמו שצריך. ההדגשה היא יותר על הדעת, שהדעת זה ההתקשרות וההתחברות, לדעת שזה אבא שלי, ולכן אני רוצה אהבה ויראה, להעביר אותם מהאהבת עולם הזה לאהבת הקדוש ברוך הוא, מיראה מדברים תחתונים ליראה, ליראת שמיים. זהו, זה הרעיון של הפרק. בפרק ד' הוא ידבר על לבושי הנפש. אם פה זה כוחות הנפש, לבושי הנפש. כוחות הנפש הרבה יותר קשה להתעסק איתם, כי זה משהו שהרבה יותר מובנה בתוכי, זה משהו שהרגשות שלי זה ממש חלק ממני. אם אני יותר נוטה לחסד, מאוד מאוד קשה לי עכשיו להיות בגבורה, ואם אני נוטה לגבורה, קשה לי להיות בחסד, כן? אז לבושי הנפש אנחנו נראה בעזרת השם בשיעור הבא, שזה זמין לכל אחד, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה בעיקר מאיתנו. כוחות הנפש יותר בעזרת השם נוכל להגיע אליהם בביאת המשיח, אבל זה טוב לדעת את זה. זה טוב. הלכות שבת. אני רוצה לסיים את העניין של הבישול בשבת. אז כשאומרים אסור לבשל בשבת, כל אחת ישר תגיד, בוא, ברור, מה זה? גם אם אינני שומרת השבת כמו שצריך, אבל לבשל קו אדום, חוק בל יעבור בשום פנים ואופן. אז מסתבר שבישול בשבת זה הרבה מעבר. זאת אומרת, יש כל מיני פרטים קטנים שהם נכנסים תחת ההגדרה הזו של בישול בשבת, שאנחנו חושבים שזה בסדר. כמו שהדברתי אתכם בשיעור שעבר, כשאני מוזגת בשבת לתוך הצלחת, אחרי שאכלתי סלטים, והיא קצת רטובה, ואני מוזגת משהו חם, זה בקלות יכול להיות איסור בישול בשבת. הצלחת צריכה להיות יבשה. אם מה שעכשיו אני מוזגת הוא חם מאוד, ואם הוא גוש, זה לא יעזור אם אני אעביר אותו לכלי שני, או יעביר אותו כמה, כי גוש הוא מבשל בכל מקרה. אם זה תפוח אדמה, אם זה ביצה, אם זה, כן, כל דבר שהוא גוש הוא מבשל בכל מקרה, ולכן צריך להקפיד על זה. הפעם אני יותר רוצה להתמקד על העניין של הסיר, כאשר אני רוצה להוריד. אז שוב נחזור לדוגמה. ברגע שהורדתי סיר והנחתי אותו, הורדתי אותו מעל הפלטה, הנחתי אותו על כל משטח, זה בעייתי להחזיר את הסיר. זאת אומרת, אסור להחזיר אותו. אם אני רוצה להחזיר אותו, כי עכשיו יש כמה אנשים שרוצים לאכול, ואחרי הצהריים ירצו עוד אנשים להמשיך לאכול את החמין,
כן? לדוגמה, אני צריכה כמה תנאים. קודם כל שהתבשיל מבושל לגמרי, כל צורכו, כן? מבושל לגמרי. שנית, שבכוונתי להחזיר את הסיר. זה מאוד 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 חשוב. הכוונה תופסת הרבה בהלכה. אני מתכוונת להחזיר את הסיר. אם לא התכוונתי, אפשר להחזיר את הסיר. הוא חייב להישאר רותח, חם. זאת אומרת, אני לא יכולה להוריד אותו למשך חצי שעה ואחר כך להחזיר אותו. אני צריכה מהר למזוג ולהחזיר אותו כל עוד הוא רותח. עוד תנאי, אסור להניח אותו על שום משטח. הוא צריך לעמוד באוויר. איך באוויר? איך אפשר להעמיד סיר באוויר? אז אני צריכה עזרה, כן? שאנשים יחזיקו אותו. או להחזיק אותו מוטה. זאת אומרת שרק חלק ממנו יעמוד, ועם היד השנייה אני אמזוג. בהצטרף כל התנאים האלה, אז אני יכולה להוריד למזוג מהר, ושוב, אני בטוחה שהתבשיל יתבשל לגמרי, כי אם הוא לא יתבשל לגמרי, זה בעייתי. ואז אני יכולה להחזיר אותו. כאשר אני מחזירה אותו, יש את המכסה. מה קורה עם המכסה? על המכסה יש רטיבות, נכון? יש מים. אם אני עכשיו אחזיר את המכסה על הסיר הרותח, זה המים שבמכסה שוב יתבשלו. אז מה אני אעשה? אני צריכה לנער את המכסה, לייבש אותו קצת, כן? לייבש, ואז אני מחזירה. ואם עכשיו דיברתי על ייבוש, שוב אני מזכירה לכם, החורף מתקרב אלינו בעזרת השם, אז כאשר הידיים רטובות ואני מקרבת אותם לכל מקום חום, זה גם איסור בישול. אוקיי? רק אם יבשות לגמרי אפשר להתקרב ולחמם.